שימי אמא, ככה. העיקר הטעימה. אמא, העיקר הטעימה. אמרת רגע, תואר שימי. תעשו 2 כל אחת. עוד מעט אנחנו כבר צריכים לצאת מהבית. ישן. אוקיי. אני רוצה טוב. יאללה, שימי. אמא, את יכולה בלי? כן. אמא, אפשר? אפשר? מה זה? כן. יאללה, אין פה הרבה. רגע, 1, 2, 3, אמא, אני קראת אמא. 5, 6. אמרתי לך מעל הכוס, מעל הכוס. אמא, אפשר? זהו, רגע, זהו. רגע, שנייה. אמא, אפשר אחד אחרון? לא, זה אני צריכה לעוגה, ואחר כך אני אביא לך. אחרי שאני אשים לעוגה. אני אקרא פה, לא. רגע, אני... תואר, אמרתי לך, לא, נכון? תואר, אני מדברת איתך. אני יכולה. הנה, קחו מהלוטוס. קחי מהלוטוס. אנחנו לוקחים טוב. לא יאללה, תביא גם לתואר ביס. בני. מה יפה שלי? מה את לא מרוצה? אני יכולים? לא. אני גומרת לך. קחי, תאכלי מזה. תביאי לתואר גם, בבקשה. לא. יעל, אל תסתכל. אני אומרת פה. אבל היא רוצה. אחר כך לא יהיה לי להביא לה. די תואר, אני טוחנת את זה. אני אביא לך לאכול אחרי שאני איתכן, בסדר? ואנחנו כאן בסדרה כזאת, תצטרכו כמה. די!